חברים יקרים, אנחנו אחרי שקיבלנו את החבילה הגדולה ביותר במשך 52 יום קיבלנו 8 מתנות. היום התחדש לי בעזרת השם, לא סתם אנחנו אומרים שמיני עצרת, למעט שמיני כולל שמיני קיבלנו 8 מתנות. מתנה ראשונה זה חודש אלול, מתנה עצומה, עם הרחמים וסליחות, כמו שאמרנו, יג מחילת רחמי, יפתחו לנו מתנה, כמו שאמר הגאון, שזה יום שהשטן יושב ומתאבל, שעם ישראל מקיבלו את אלול. דבר שני, זה ראש השנה. הקדוש ברוך הוא לוקח את ההגה ונותן ביד שלנו, אתם קובעים מה העתיד שלכם. לא אני, לא השופט, לא כלום. דבר שלישי, זה 10 ימי תשובה. דרשו השם ימצאו קרוי ביתו קרוב. דבר רביעי, זה יום הכיפורים. איזה דבר פלא פלאים. דבר חמישי, זה חג הסוכות. דבר פלא פלאים. דבר שישי, זה בית השואבה. בית השואבה. דבר שביעי, קיבלנו את כל הנושא של הושענא רבה. כל זה של הושענא רבה, מתנה גדולה. ודבר שמיני, זה שקיבלנו את שמיני עצרת, את שמחת תורה. 8 דברים קיבלנו. מתנה עצומה. והכל למה? בגלל שאנחנו בן. ואני עם אתם להשם אלוקיכם. אהבת השם לעם ישראל, אהבה גדולה. יש אחד הספרים כותב, מה שכתוב, שבצלם אלוקים עשה את האדם, כתוב בספר, אם אני לא מתאו אתכם, קוראים לו אמונת שמואל, הוא אומר, בצלם אלוקים נאמר רק על היהודים. למה? יש אחד אומר, למה אתה מבזה את הגוי? הוא בצלם אלוקים. יש אחד הספרים כותב שבצלם אלוקים, מה, ייתכן שמכילה, כל אחד רוצח שפל בטורקיה, שרוצח אנשים, הוא כבר בצלם אלוקים? היה בצלם אלוקים, הוא לא היה רוצח, לא היה כזה סדיסט. כל מיני ארגוני פשע ורשע, אנשים רעים, שונאי ישראל, הם בצלם אלוקים. זה דבר נפלא. אומר, אין בצלם אלוקים. אומר, אלה כמו פרושים, אלה כלום, אלה נמלים וזבובים. מי זה בצלם אלוקים? עם ישראל. בצלם אלוקים זה אדם ששומר גוי, ששומר 7 מצוות בני נוח. הוא בצלם אלוקים, לא שום שייכות להשם. מי זה בצלם אלוקים? אדם צריך לשמור לכל הפחות את המינימום. ודאי את הכל, תורה והמצוות. אבל זה בצלם אלוקים עשה את האדם. קיבלנו בין ימים נפלאים. ואיפה התודה לקדוש ברוך הוא, איזה דברים. ועם ישראל מוגנים. יש להם זכויות שהשטן לא יודע איך לבלוע את הרוק. כמה רבבות של יהודים רקדו בשמחת תורה. רבבות של יהודים, בקדושה, בטהרה, בצניעות, בהפרדה מלאה, לפי ההלכה. נשים, כבודם ממקומה מונח, היו בעזרת נשים, לא רקדו עם ספרי תורה, הן צריכות את המקום שלהם. כל אחד יודע את הנישה שלו. דבר ראשון בבית המקדש, נשים היו בקומה שנייה, ביציאה. גברים למטה. זה בבית המקדש. לא בדתיים לאומיים. בבית המקדש. משמע, מי שלא עושה את זה, הוא לא קשור לעם ישראל. מי שלא בדרך הזו, הוא לא קשור לבית המקדש. היה בית המקדש, הם זורקים אותו החוצה. אם היו באים אותם דתיים לאומיים של היום, שנשים רוקצות לרקוד עם הספר תורה, הם זורקים אותם בית המקדש, שכל הרוחות הם זורקים אותם. זה משנה במסכת סוכה. מה זה? לא קשור אפילו לצניעות. זה קדושה. מה זה קשור לאישה להחזיק דבר כזה? זה כמו שאדם עכשיו ילך ללדת. מה זה קשור? אז אתה איש, איש ואישה. זה כל אחד יש לו את החלק שלו. זה בדיוק הפרשה. בראשית ברא אלוקים, יום הראשון השם ברא ככה, יום שני ככה, יום שלישי ככה, יום רביעי ככה. למה? תברא את הכל בערבוביה. לא, יש סדר בבריאה. השמש ביום, ריח בלילה, אישה יש לה תפקיד, איש יש לו תפקיד. אין כזה דבר, נשים נהגות, נשים לוחמות, נשים... כל אחד יש לה את החלק שלה. כל אחד יש לו את המשבצת. אבל אם אין את המשבצת, רוצים להרבב, זה טוב עבור. זה בדיוק טוב עבור. ומה היום רואים? טוב עבור. רובם גרושים. או בדרך או מתביישים. אין עולם. אין עולם. ערבוב. חושך. זה נקרא בלשון המשנה אנדריגונוס.
מה זה אנדריגונוס? גם זכר, גם נקבה. זה בעל מום. כולם יודעים, אף אחד לא רוצה שלו, חוץ מכל עם ישראל, ילד כזה. ומי שהוא אישה שחושבת שהיא גם תעשה דברים של נשים, של גברים אין בעיה. תדעי לך, את פסולת, את בעלת מום, את אנדריגונוס. אבל ברוך השם, עם ישראל, רבבות. בקדושה ובתארה ובצניעות ובכל, ואנחנו בתור בני תורה, בתור אנשים ירד שמיים, בתור בעלי בתים. שירתם קודמת לחוכמתם, צריכים לדעת. יש הקפות שניות, אנחנו הולכים למקום של מחיצה. היי, אנחנו בצד, הם בצד, לא מתערבבים. מחיצה. אם הנביאים בבית המקדש שאין יצר הרע, עשו מחיצה. ולא היה גברים ונשים בצד אחד, אלא עשו מחיצה. אנחנו, וזה הובא פסוק בנביא במיוחד. שאלו שאלה את הנביא, והוא ענה מסר משמיים. שחובה לעשות את זה. אז אין, אתה רוצה לחנך את הילדים שלך, תחנך אותם בצניעות. תחנך אותם בקדושה. מחיצה. ואם אנחנו נדרוש את זה, ודעו לכם, גם האנשים יבינו את זה. אני פעם עליתי על תמיד חכם אחד גדול, מזכי הרבים בזה מקום, שבזמנו פתחנו את הישיבה, לפני בר מצווה שנים, אז ביקשתי ממנו תלמידים, והייתי עוזר לו, בשום פני ואופן. אתה יכול לראות שאני מתפתח, ולא נתן תלמידים, ולא, בסדר. בסוף הוא עשה הקפות שניות, לא האמנתי, נשים חשופות, כמעט בלי בגדים, עשה איתם אדם אברך, חרדי. עשה איתם הקפות שניות, הם רקדו, מחו כפיים, הכל. הוא השתדל, אבל מה, היה תערובת. אמרתי, זה בדיוק מוכיח מי זה הבן אדם. האדם מראה שמיים, זה לא רק החליפה והמגבעה. יראת שמיים מתי, רואים אותך בהקפות שניות. איפה אתה הולך? שעות צרה צרורה של אנשים, בעלי בתים ועוד, שהם חושבים שאין שמחה אלא במשקאות חריפות. באים לשמוח עם התורה, חושבים זה מועדון. הולכים שותים בקבוק ערק או ביסקי, או באים מחלקים לאנשים כוסות. ואז הנים חצי מסטולים, מתחילים לרקוד, קופצים. הם חושבים שזה שמחת התורה. זה עוללות, זה לא שמחה. אני אמרתי, 50 שנה הייתי במקובלים בשמחת תורה. היה הרב שרבי, היה זכר צדיק קדוש לברכה, הרב ניסים, הרב ציון ברכה. אני הייתי שם. היו גדולי ישראל, ילד קטן כמובן. אני זוכר עד עכשיו, בדל חיים טובים, שמעון הישר ועוד, מה זה שמחת תורה? אני זוכר איזה שמחה, ורב שרבי חיי שמח. הרב ציון ברכה עצמו, הוא עצמו היה הרוקד. הוא היה מרקיד את כולנו. היה לוקח את המקל, היה יורה על שונאי ישראל. מעכשיו אנחנו מפילים את זה, ועכשיו מפילים את זה. אני זוכר בתור ילד קטן, ואיזה שמחה. מעולם לא ראיתי שם בקבוק ערק שחילקו שם. מעולם לא ראיתי שתייה חריפה. הביא אולי בהזכרה כוסיות קטנות. אז אנשים חושבים בלי הטיפה המרה, המערה, המים המרים, המערים, אי אפשר לרקוד. גם הגדולי תורה, אם הייתם רואים את הרב מועלם, זכר צדיק קדוש לברכה, כל הגדולים, שעות, ייבדל חיים טובים הרב בניהו, שעות על גבי שעות, רוקדים, בלי, לא צריך כלום, שזה שמחה פנימית. ראית אדם מרוויח מיליון דולר, אתה צריך לתת לו טיפה מרה, אתה צריך לתת לו בירה לבנה ברמינה שירקוד? יש לו מיליון דולר, על מה הוא חושב? הוא חושב על טיפה מרה, זה ירקיד אותו. מי שקיבל מיליון דולר, ולוקח שתייה חריפה בהקפות שניות, זה מראה שהוא לא קיבל את המיליון דולר. למה אם היית מקבל את המיליון דולר, לא היית שותה שתייה חריפה. שתייה חריפה צריכה לדעת, אין אצל בני תורה דבר כזה. לפעמים שותים טיפה, איזה כוסית או משהו כזה. נגמור בקבוק, חצי בקבוק. מה הבן שלך ילמד? מה הבן שלך ילמד? ואחרי תעזוב. אדם אחרי זה פולט, אומר מילים, עושה דברים. אני לא אומר לכם סתם. אם אני אומר, סימס. שבעזרת השם צריך להגיד את הדברים. גם את צריך לדעת. בשמחתו לא יתערב זר. בדיוק הפרשה שלנו. אנחנו נראה שפרשה הבאה מכינה מכבודכם, נקרא במלחם בשבת. כתוב בנוח ששיקור, נהיה שיקור,
רבותינו אומרים 15 וואי, כמדומני כתוב שם, וואי ישכר, וואי יתגן, וואי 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 וואי, אומרים רבותינו שהשתייה רק מביאה את הוואי וואי. זהו, תראה מה קרה לנוח, כי אותך ראיתי צדיק לפ... מה כתוב שם? אי צדיק תמים היה בדורותיו. מה כתוב בסוף? וואי וואי וואי, הלך הכל. למה הלך? משתייה חריפה. אדם לאט לאט הרגיל את עצמו להתחיל לרדת מהדברים האלה, כמו חס וחלילה מכל מיני סמים, דברים כאלה צריך לרדת. גרס, לא גרס, כן גרס, מותר, אסור. מי שתשמע אותו מדבר על זה שמותר, תדע לך שהוא נגוע. היה אחד שמדבר על זה, מוסר שיעורים. שמעתי שהוא מדבר על זה, ידעתי. בסוף נתפס שהוא מגדל גם. בסוף נתפס גם שהוא מגדל. הוכיח כמה צריך להיזהר בן תורה, צריך לדעת שיש לך התנהגות. יראת השם יהיה אוצרואין, אילב לב, כמה צריך לשים לב. כפות שניות, כל הארץ, השם יריב את ריבו. כל הארץ. רבבות של בני תורה אחריו, רבבות. אבל אנשים לא יודעים, אנשים לא מבינים. שיהיה בריא מורנו הרב מוצפי, עובר ממקום למקום בארץ ומסביר, בכל מקום הוא מרצה ומסביר כמה נזק נהיה מהאנשים האלה, מכל הדברים האלה. לא שייך חברים, שאדם מרקיד במוריו, אנחנו נרקוד איתו ביחד. אדם שמכעיס את האבא שלך, ראית אדם יריק על אבא שלך בשוק, אתה תבוא תרקוד איתו? אתה תיתן לו יד? ודאי שלא. ולירוק על אבא שלך זה עוד כלום ממה שמי שמרקיד במוריו. איך אפשר לרקוד מול אנשים כאלה, להכניס את הקלטות שלהם? אם כי שקשה, אין אלטרנטיבות גם, זה נכון. אבל אדם צריך לדעת מה אתה מכניס לבית שלך. אני יכול לומר שהיינו רק כדבן נתניה, היינו ילדים אצל הרב שרבי, לא היינו תלמידי חכמים ולא כלום, אמנם בגיל 17, לא, בחורים, נערים, מה שנקרא. ואני יכול להגיד רק דבר אחד, דבר אחד למדתי, כמה חשוב איפה הילדים שלך הולכים. היינו, זכינו לשבת בין ברכי תלמידי חכמים בבעלי בתים. אבל מה זה בעלי בתים? בעלי בתים על התורה, יראת שמיים. מה היה רבי אליהו חכם? נקרא בעל בית. הוא היה עובד בלחם אנשל. הוא היה מייצר לחם. הרב ציון ברך היה מוכר ירקות, אחרי זה היה בדואר. הם היו בעלי בתים. אבל מה זה יראת שמיים? מישהו דיבר בבית הכנסת, שמחזיר אותי בתשובה? מישהו העיז לדבר בבית הכנסת? מישהו העיז. מישהו יזדור להחזיר סידור למקום? אנחנו גדלנו במקום שלא ראינו מישהו שישאיר ספר על השולחן, לא ראינו אדם שלכלך את בית הכנסת וישאיר אותו מלוכלך, לא ראינו אדם שדיבר בבית הכנסת. מי זה דבר? מי שהיה עושה שם מחלוקת אף מהמקום לא נשאר במקום. הרב, כמה לראות, כמה חשוב איפה אתה הולך עם הילדים שלך. אני אמרתי שיחזיר אותנו בתשובה, יזכה אותנו, דירחתי. יש לנו ברוך השם כל כך הרבה גדולי ישראל בכל מקום. חשוב בחגים, בשבתות, פעמים הרבה שבתות. כל זמנים פנויים, קח את הילדים שלך, את הנכדים שלך, לאיזה גדול בישראל. שיראו פעם אחת בחיים. אני עכשיו בשבוע הלך מאיתנו ענק, רב קרליץ. מחר, יש לו חסרים, השם תן ארכות ימים לכולם. יש את הרב בעדני, יש את הרב משה צדקה, יש את הרב קניאבסקי, כל מיני גדולים. כל גבני הקשת, רק שאפילו הילד שלך, אפילו לא יקבל ברכה, לא יגיע אפילו לקבל ברכה. אבל רק שילד שלך יראה שאיך אתה מכבד. אני אומר שכל מה, כל מה שאני ירא ורועד ומפחד ומעריך את הרב שרבי, זה רק בגלל האווירה אצלנו בבית. אומרת הגמרא, שותא דאידוקא דאבוי ודאימא. אבא שלי היה רועד ממנו ונתן לו כבוד מלכים. ואימא שלי, זכרונה לברכה, שהיום זה השלושים שלה, מה זה השלושים? עושים את ההזכרה, השלושים זה בשבת וזה כבזיים. הייתה מעריכה את הרב כבוד מלכים. ושכמה פעמים אחד הילדים היה חולה והרב בא לברך, תמיד זה היה בבית, הרב שרבי הגיע אליהם לבית לברך. הוא רק דרך, הוא לא אכל, לא שתה, לא כלום. הוא רק, עצם זה שהרב דרך, זה כבר היה. ושהם מכניסים גדולי ישראל, ובאים, ואיזה כבוד, איזה כבוד היה לרבנים. היה הרב יוסף וולטוך מגיע אצלם לבית, כל מיני צדיקים שהם מגיעים, ואיזה כבוד, היית רואה איזה התרגשות. הרב אותך הגיע, הרב זה, היה שב, יושב, מדבר כמה דברי תורה, תכין לי כוס קפה, מכין לי כוס קפה, והיה שותה, מדבר דברי תורה וכולו. אני זוכר עד עכשיו, אני נושם אותו, אני זוכר אותו איך הוא יושב, ואני ידעתי, היינו בתור ילדים, לא היינו אנשים בוגרים. ולדענו שכל הרב דיין שהיה עומד שם, והרבה צדיקים, שהיינו חיים שם, מה, למה זה חשוב? חשוב שתיקח את הנכדים, את הנכדות, למקומות שיש אנשים ונשים גדולות.
שמקטנות יראו דעת תורה אמיתית. אל תיקח אותם לבית הכנסת, ששם השתייה זה המוביל והקפות שניות ובשמחת תורה. הילד שלך יש שתיין, זה שתדע לך. מה בעלי בתים? ככה יצא לך הילדים. אם באמצע קריאת התורה המקום כולו מדברים, תדע לך, הנכדים שלך ידברו. הילדים שלך ידברו. יחשבו שבית הכנסת זה מועדו. כדאי לחטט רגליים שהילדים שלך יראו דמויות. יראו רצינות בחיים. יראו קדושה. יראו טהרה. יראו איך לא מדברים בבית הכנסת. יראו רד שמיים. יראו איך אחד מכבד את השני. אני הייתי רואה איך המקובלים מכבדים אחד את השני. לא דיברו אחד מאחרי הגב של השני. היום הייתי בשיחת מוסר. אמינו לי, הייתי באמצע להכין שיעור. וזה לא קל. לא קל, יש לי שיעור, לא ברמה. אבל הייתי באמצע להכין את השיעור. ואז כל הלבריחים בין הזמני ביקשו ממני 20 דקות. עזבתי את העיפרון באמצע אחד השיטות. ושבתי על זה כמה ימים. וזה עמד לי פה לגמור, לכתוב את זה. אמרתי, אני הולך, סגרתי את הכל והלכתי. מסרתי להם ואמרתי, הקדוש ברוך הוא, אתה תיתן לי את המילים. 20 דקות. ראיתי גם חזן במנחה, בגלל שזה אמא שלי, אחי הוא. ואני משתדל להפיק אי, להגיד יהיה שמי רבה, להפיק אי. התגדל והתקדש שמי רבה, באלמד, כל דבר להדגיש. אחרי שגמרתי, יש שם תלמיד חכם גדול מאוד, באמת אני מכבד אותו. יצאתי לבחוץ, אמר לי, תשמע, חזן, חזן, אבל למה אתה לא מדגיש? מה אתה הדגשתי? לא, אתה צריך לצעוק, יהיה שמי רבה. בסדר? אמרתי לו, מכילה, אני אמרתי. ראיתי שהוא מתעקש, הוא קטן ממני, בגיל. ראיתי שהוא מתעקש, כבר מבין שהוא רב רבנן. בסדר, אמרתי לו, פעם הבאה אני אתעקן. הלכתי. מה מספר לי אדם אחד? נכנס לתוך הבית הכנסת. ראיתם את הבן אדם הזה? רק יודע לתת שיחות מוסר. מה שווה כל המוסר שלו? לפני כולם. מה, אז אתה לא מתבייש? תלמיד חכם כזה גדול, מוסר שיעורי תורה. איך אתה מדבר אחרי אגב? איך? איך אתה מדבר? וחוץ מזה שהוצאתי. למה אני אומר את זה? חשוב שאדם אף פעם לא יעשה דבר כזה. סוף דבר הכל נשמע. הנה אחרי כמה דקות בא מישהו סיפר לי, תראה איך דיבר. זה לא יפה. אני מוכן. באמת שמחלתי לו, לא חסתי. מחלתי לו. אנשים ברוך השם מכירים אותי, מחו בו. אבל אני אומר, אני למדתי במקובלים עם אנשים עובדי כפיים. אבא שהיה מייצר נעליים. הרב בג'ה היה עובד בדואר. כל אחד, היו אנשי כפיים. רבי שלום רפאלי השמש היה עובד בחברת חשמל, אבל איזה כבוד היה ביניהם. מי דיבר אחד אחרי הגב של השני? מי? אני הייתי יושב שם. הפוך, איך היו נזהרים שמישהו לא ייפגע. גם הרב היה אוהב את השלום. למה חשוב לא להיות רחלן? למה סוף דבר, אני אומר לכם, הכל נשמע. אדם ישמור על פיו ולשונו, כמה זה הפרשה שלנו. חטא, ושם דיברתי על לשון הרע. אמרתי, על בית שאני אשמור את הלשון. אמרתי, תראו הגאון, אבי אבות של כל החמליטה, של עולם הישיבות, הליטאיות. לא פסיק פומה מגרסה, מה הוא כותב הגאון באיגרת? כותב הגאון, ועל הכל חטא הלשון עולה על הכל. למה אתה מדבר לשון הרע? למה מדבר אחרי הגאון? לא שם רע, לא משנה. ולמה לדבר לשון הרע? מי אומר, אדם יש עם אשתו, עם בעלה, אחים, אחיות, שמזכה אותנו, שלא נדבר לשון הרע. היום אמרתי בשיחה, תבינו, היה אדמור פוסק גדול בנתניה, קראו לו אדמור מקלוזנבורג. זה, ככה מספרים, מעולם לא הייתי, שם לא ראיתי, שבבא סאלי נסע בכביש החוף, היה במירון, לא יודע איפה, אמר, אני מריח ריח של קדושה בנתניה. אמר לו, נהג, אני לא מריח. אמר לו, אני אגיד לך איך תיסע. ימינה, שמאלה, וימינה, ימינה, ימינה, ימינה. אמר לו, תעצור פה. אמר לו, פה גר אדם גדול, אני רוצה לראות אותו. מי זה? אדמור מקלוזנבורג. אמרו לה, אדמור מקלוזנבורג, היה 3-4 לפנות בוקר, לא יודע איזה שעה, שבדיוק בבא סאלי למטה, הכניס אותו וישבו ודיברו. מכביש החוף, ככה אומרים העולם, שבבא סאלי הריח שבנתניה יש אדם ענק. זה אדם שכל הילדים שלו, אשתו, 10 ילדים נשרפו לו בשואה, והוא היה הכי חזק. והקים משפחה, והוא כמה שראה איך שמקים יהודים בשואה, הוא גמר עומר בליבו שהוא יבוא לארץ ישראל ובנה בית חולים. הוא הקים את כל בית חולים לניאדו. למה? הוא ראה איך פוצעים אנשים. אמר, לא היה להם מענה רפואי. והוא אמר, השמחה שתהיה,
שפעם יעבור גרמני ויפצעו אותו, יפצע, ואנחנו כן ניתן לו מענה רפואי. אנחנו לא כמוהם. וסיפרו לו שפעם עבר גרמני ונפצע, ועשו לו טיפול רפואי, אמר עכשיו אני שמח, שאנחנו לא ככל הגויים עם ישראל. ושזה עשה בית חולים, מקים קריה, והקים את החסידות כמעט הכי יפה. שאין אצלהם ספרדים, אשכנזים, מכבדים את כולם, בחוברת שלהם הרבה לצמה, הם תמיד מקדימים דברי חכמי ספרד לחכמי אשכנז. תמיד. אין אצלהם ריח של שנאת ישראל. כולם אהבת ישראל, מידות טובות יש להם. הוא עצמו אמר בדרשה, הייתי מעדיף, תראו איזה משפט להוציא מהפה אפשר, להיוולד אילם. כך הוא אמר, אמרו לו רבי, אם היית נולד אילם, מי היה הרבי? מי היה מקים את כל קריית צאנץ? מי היה מדבר עם התורמים? מי היה מקים את התורה? אמר אפילו אחי, עדיף להיוולד אילם ולא לדבר לשון הרע. הוא לא אמר את זה בשביל השפוני, הוא בתוך תוכו. הוא ידע כמה לשון הרע זה חמור. כמה, אני אומר, נחשוב 10 פעמים לפני שאנחנו מדברים. אנחנו באים לדבר, בסדר, תדבר, מחר. עוד יום, כרגע. זה כלל חשוב, הרבה מהלשון הרע ירד. קשה לנו, נכון, אנחנו לא אדמו"ר מקלוזנבורג. רבותיי, להוריד בתוך המשפחה, מה החיות העבירו מסר, מה האחים, זה אמר ככה, זה אמר ככה, רכילות, להוריד. הפוך, מישהו שואל אותך, תגיד דיבר עליך טוב. תגיד דיבר עליך רע. בפרט עם הבת שלך בעל הבית, או הבן שלך בעל הבית, או הקלה שלך, או החתן שלך. תשמע, ככה עשה לי, אין דבר, מה תגיד לו? משפט פשוט, תוותר. לא יעזור, תוותר, הם רבים, זורקים צלחות, כיסאות, מזגנים אחד על השני. מה נוותר? אתם לא יודעים, אני ניסיתי את זה. משפט פשוט שאתה אומר לילד שלך נשוי, או לשכן או לשכנה, אין דבר, תוותרו. כמה הדבר הזה פועל, משפט. אנשים לפעמים משפט פשוט לוותר, הם מוותרים. יש הרבה אנשים רק רוצים, הם מתייעצים איתך, לא שתגיד מה שהם רוצים. הם רוצים לשבור לו את הראש, והם אומרים לך נשבור לו את הראש וזה. אבל תדעו, אני מגלה לכם סוד. בתוך תוכם, בנפש האדם, הוא רוצה לשמוע מישהו שאומר לו תוותר. תנסה. תגיד אין דבר, תחשוב אחרת. במקום שישבור לו את הראש, תוותר לו. וכמה שזה פועל להביא שלום בעולם. יזהר, רבותיי, נשים צדקניות. נשים צדקניות. אני גדלתי בבית, מתחתנו גרו הסבא וסבתא שני. סבתא רחל, היא נפטרה בגיל 100. התקיים בה פסוק מהאיש החפץ חיים, אוהב ימותו, אוהב ימים לראות טוב, נצור שונך מרע. מעולם לא שמענו אותה מדברת לשון הרע. מעולם. והיו נשים רבים איתה, מחזירה להם טובות. מעולם. אני סיפרתי להם, הלכה בשוק, שמו לה פצצה בשוק. פצצה. היא סיפרה לי אישית, הפצצה עפה בתקרה, התפוצצה בתקרה. למה? היא לא הייתה מדברת לשון הרע. אני קראתי לה חפץ חיים של אנשים. אין לדבר לשון הרע. אין לדבר. והייתה רואה דברים קשים. אצל אבא שלי, בדל חיים טובים, אני יכול להעיד, פעם אחת בשולחן שבת, אבא שלי לא דיבר על אדם. לא משנה. לא שס, לא גימה, לא פוליטיקה, לא רבנים, שום דבר. מעולם אבא שלי לא דיבר מה קורה ברחוב. מעולם. רק דברי תורה, שירי שבת, אבא שלי היה שר שירי שבת, שר שירי שבת. יש אחד אומר, אני אדמור, אני רב, אני... השיניים שלי שבורות, הקול שלי לא יפה, אין כזה דבר. היה יושב ושר איתנו שירי שבת. ושירים, שירים. היה יושב שר איתנו בדל חיים טובים, שירי שבת, איתי. תמיד היה כל איש אלוקים קדושו בעל פה. מאלף, זה למדנו כולנו. כל ליל שבת איש אלוקים. מההתחלה עד הסוף. והיה אל מסתתר, עכשיו בקשות. אז בקשות, שר איתנו בקשות. איזה? דברי תורה. אין כזה דבר שאני הייתי בא, גם כשהייתי כבר מבוגר, פלא יועץ, תקרא לנו דברי תורה, ואבא שלי, כולו אוזן, אתה רואה, עושה ככה, כל הזה, מטה את האוזן, מה, איזה דברי תורה, איזה מוסר אמרת לנו? זה מה שהיה מנהל אותו, בבוקר מוסר, בסעודה שלישית מוסר, זה מה שראינו. שום דבר על בן אדם. פעם אחת לא שמענו שהוא דיבר על בן אדם, פעם אחת בבית. היה מישהי אחת פעם נכנסה, דיברה לשון הרע, ואבא שיושב לומד. היה בא, יושב לומד. עוזר מה שצריך, אוכל משהו קטן ויושב לומד. אבא שלי סגר את הספר, וזה פעם ראשונה שהוא נתן צרכה בבית. פעם ראשונה ששמעתי אותו. אם אתם רוצים חיים טובים, אל תדברו על אנשים. צרכה הוא נתן בבית, פעם אחת. אוי למי שידבר על אנשים.
וואי וואי וואי. היה מוסר הכי גדול. מי לא מדבר לשון הרע. היה פעם אחד, ישב המקובלים על ידי. נהיה עכשיו חסיד ברסלב, התחיל לדבר על הארי. נתתי לו בראש שלו. אומר, איך אתה מדבר? המשיך. הוא המשיך, אני נתתי לו, הוא נותן. אמרת לו, למה אתה מדבר? רבי נחמן היה אדם גדול ודאי. כולם, אני לא מדבר על הגדולים, למה לשבת בין גדולים? נתתי לו באבי אביו. אבא שלי הפסיק את התפילה, הפסיק את התפילה. לפני כולם עושה לי, או! או! לא לענות. תן לו לדבר מה שהוא רוצה. לא להתווכח. לך, מוסר, יראת שמיים, לא מדברים, לא עונים, לא זה. אנחנו, זה בעל בית. מה בבית? אדם בא מדבר מה עם השכנים, מה היה בבית הכנסת, פוליטיקה, בשביל מה? כמה צריך להיזהר לשון הרע? להשתדל, להתאפק, להתאפק. זה קשה, אנחנו לא גדולי ישראל, אנחנו לא הרב שרבי, אבל להיזהר. חטא לשון רבותינו אומרים, יש ספר מגיד משערים שיכול לקרוא אותו, הוא קצת קשה, הוא הרבה הרמית. מוסר מתוק מדבש. כל מה שהמלאך לימד את הבית יוסף. יש דברים בטח הוא לא כתב. כל מה שם, אומר לו שם, תדע לך, יש חובות הלבבות כותב, שאדם מדבר לשון הרע, את כל האבונות של השני הוא לוקח. ואת כל הזכויות שלו הוא נותן. אומר לו מלאך המגיד, על התחלת מגיד משרים. תדע לך בית יוסף, אל תחשוב שזה זה בדיחה, זה אמת. אומר, אנחנו רואים בשמיים, בא אדם, כולו זקן, כולו זה, מדבר לשון הרע. לוקחים לו את כל התורה שלו, נותנים לשני. אומר, למה אומר לו? היו על הארי, על הבית יוסף, הם מדברים לשון הרע. הוא היה כואב לו, לבית יוסף שבצפת אנשים מדברים עליו. אומר לו, מה אתה, אתה צריך לי לחגוג. הוא אומר, שמדברים על מישהו רע, הוא צריך לשמוח. צריך לשמוח שמדברים עליך לשון הרע. הוא אומר, לוקחים לך את כל העברות, נמך את כל המצוות. הוא אומר לו, שם הבית יוסף, אומר לו, המלאך המגיד, שם זכה אותן, לזכור את הדברים שלו. אומר לו, מלאך המגיד, והנה אתה, הבית יוסף, היית מתפלל לבית הכנסת הגדולה, בצפת, של העשירים. וגירשו אותך משם. עשו לו דבר לא נעים לבית יוסף וגירשו אותו. ואתה היום מתפלל בחורבה. ואתה אומר, אתה בית יוסף, יש לך מלאך מתגלה לך, והקדוש ברוך הוא זיכה אותך, וכל, כולם מצפים לאמרי פיך בשמיים, הרמב״ם, הריף, כולם סנגרים עליך הראש. מי לא אוהב אותך בית יוסף? אז איך? אומר, אגלה לך סוד. לפי שבבית הכנסת הזה מדברים שם דיבורים שהשם לא רוצה. הם מצוחקים על הבתי כנסת שהם לא ברמה שלהם. והקדוש ברוך הוא שונא שבבית הכנסת מדברים על לשון הרע. והחליט הקדוש ברוך הוא להחריב אותם. כל הבית הכנסת הזאת. ואם אתה תהיה אחד מהמתפללים, גם אתה צריך לקבל מכה. לפני ההחלטה, הקדוש ברוך הוא מוציא אותך מהמקום, ואז תינתן להחלטה להחריב את המקום. אומר לו, ואתה חושב שזרקו אותך? לא זרקו אותך. זה לטובתך, למה אני אומר לכם את זה? לפעמים אדם רואה את עצמו עשיר, רואה את עצמו מאיזה עדה, צוחק על עדה, צוחקים על אנשים. אנשים לא מבינים כמה חס וחלילה משלמים על הדברים האלה. לא לצחוק על אף אדם. גם אני אומר, עוד פעם, אנחנו תמיד גם מדברים נגד זמרים, כל זה, וכל מיני אנשים שעושים דברים לא טובים, אנחנו לא צוחקים עליהם. אם היה לנו את העצר הרע הזה, גם אנחנו היינו שם. אנחנו על המעשים כן, לא על העושים. שאף אחד לא יתנסה, לא בפאות האלה, ולא בכל האבונות האלה. זה יצר רע קשה, שלא עלינו, שיש לעולם. יש בעולם יצר רע קשה, אנחנו לא יכולים לצחוק, אבל יש יצר רע. אבל תראו שאדם צוחק על השני, כמה זה דבר חמור, כמה זה דבר חמור, לא לדבר על אדם. וכמה אנשים אוהבים אדם כזה? תאר לך, יש לך חבר, לא מדבר עליך רע. שכן, שכנה. איזה כבוד יש אל האנשים האלה, ששומרים על הפה שלהם. רבותינו אומרים, קשה לשון הרע, יותר מעבודה זרה, יותר מגילוי עריות, יותר משפיכות דמים. הקדוש ברוך הוא שומע את תפילתו. אומר החפץ חיים, אנשים רצים עד הצפון הרחוק. היה פעם מישהו אמר לי, כולו מרוגש. אמרתי לו, מה קרה? אומר, אתה יודע מה? אתמול. אמרתי לו, מה קרה? אדם גדול. אתמול, 5 שעות הייתי ברכבת. אמר לו, אחר, מה קרה? נסעתי עד הדרום או עד הצפון הרחוק לקבל ברכה מאדם גדול. אמרתי לו, תבוא לך ברכה. ומה אמר לך? ישועה וברכה. אי רצון שיתקיים פי מיליון ממה שבירך אותך. אשריך ואשר חלקך. אומר החפץ חיים, אנשים רצים עד הצפון ועד הדרום ועד המרכז והופכים את העולם עם סגולות. אומר, אני הסגולה הכי גדולה. מי ששומע לי, אומר החפץ חיים, ישמור את הפה.
זה הסגולה הכי גדולה. הוא אומר, תדעו לכם, אין ברכה יותר גדולה משאישה לא מדברת רעה. גם יש רעה חולה, מכילה מכבוד הנשים הצדקניות שלנו והגברים הצדקנים שלנו, שמה שקורה לאישה בבית מדברת עם הנשים על בעלה. יש נשים, הפה שלהם מלוכלך לדבר על הגברים. כל דבר מדבר, או עם הבנות, או עם החתנים, או עם הקלות, או עם השכנות. ויש נשים פתאיות, כל דבר קורה להם משהו, אני אגיד לרב שלך. ומרימות היום לרב הזה, והיום לרב הזה, ומלכלכות על הבעלים שלהם. למה? למה לדבר? מה שפחות לדבר על הבעל. מה שפחות לדבר על האישה. למה להפיץ מה שקורה לך בבית? מה שקורה לך בבית? למה לדבר על הבעל? כמה הבעל שלך תורח? כמה חשוב? חברים יקרים, זה שלום בבית. לכבד בבן הזוג. לכבד את בת הזוג. תבינו, זה התיקונים. היה רב ליאור כחלון, יריך חמה בחדרה, הגיע אצלנו פעם באלול, למסור שיעור. הוא סיפר לנו מעשה היה אצלו בקהילה. אחד בעל בית היה מצער את אשתו בצער היום ונורא. ותמיד מבזה אותה ומשפיל אותה. והייתה אישה מאוד חזקה, ויכלה לקבל את הגט ולקחת את הדירה ולעשות לו סקנדל. אבל מה, אלה ילדים תלמידי חכמים, והיא לא רצתה להתגרש שהילדים שלה התחתנו. והיא סבלה בזיונות נוראים. עוד פעם, אני אומר, זה לא תלוי בין אישה לאיש, איש לאישה. יש גם גברים כאלה, ויש נשים כאלה גם, שעושות לבעל שלהם טרור. הוא האסון שלו זה אשתו, או האסון שלה זה בעלה. יש, לצערנו. הוא אומר, הוא עשה לה צרות שלא כתובות בהיסטוריה, והוא נפטר. מספר רב ליאור כחלון, ערב ראש השנה אני חולם, רואה יורד משמיים צפרדע. צפרדע זה הפח הזבל הזה שיש. הפח השפעה הזה הגדול שיש ברחובות מהברזל. הצפרדע הזה. יורד משמיים צפרדע, רואה אותו ככה קטן. מראש השנה מראים לי משמיים צפרדעים. מה זה מכת צפרדע? הנה הצפרדע הזו יורדת, יורדת, עומדת על יד הרב כחלון. ויש שמה, בצפרדע הזו, יש כמו פתח כזה שברגע שמרמים אותה לשפוך את ההשפעה למכונת השפעה, אז כל ההשפעה יורדת מדרך, כמו מגלצ'ה כזאת יפה. הוא רואה איזה מתרומם, מי יוצא? זה שלמד אצלו. וצועק, הצילו, הצילו, וכולו מלוכלך בהשפעה. הלך, אומר ראש השנה, התפללתי על המסכן. אומר מוצא ראש השנה, התקשרתי לאשתו, הוא נפטר לבית אדמה. תגידי, מה קורה עם בעלך? לא רוצה לדבר עליו. רק ידעת, כן. היא אומרת, אני ראיתי אותו בראש השנה, שיורד עם פח השפעה בצפרדע וצועק. אומר, ולמה? היא אומרת לו. זה היה בן אדם שעינה אותי עינויים קשים ומרים. ועכשיו הוא סובל בשמיים. אמר לרב ליאור כחלון, תמחלי לו. אמרה, אני לא מוכלת לו. כל כך הוא צייר אותי. יש נשים, צערות את הבעלים. ויש גברים, מצערים את הנשים. היא לא מוכלת לו. עכשיו שיסבול את העניין. אומר הרב ליאור, לקח לי עבודה קשה לשכנע אותה שהיא תמחל. ובסוף היא מחלה. למה אני אומר את זה? יש הרבה גרים ביחד. כמה הם מצערים את בן הזוג, או אחד עם השני. וזה אדם מפסיד את התיקון שלו. אדם צריך לדעת שאשתו מבזה אותו, שהבן מבזה. 100 אסונות, לא בפעם אחד, בכל דיבור. דיבור, זה חידוש השם חידש לי, בסייעתא דשמיא, שזה לא בריב עצמו. בריב יש הרבה דיבורים, 1,000 דיבורים. כל דיבור 100 אסונות. נו, תראה איזה מתנה. מקור כתוב. כתוב ככה, כל דיבור, כתוב, כל דיבור, כתוב, על כל דיבור, כתוב ברבותינו, אומרים בגמרא, שכל פעם אחד שאדם שותק, הרי כל פעם הייתה עונה, פעם אמרה, פעם אשתו קרא לו, הבעל קרא לה משוגע, פעם קרא לה מטומטם, אז כל פעם, על המשוגע הוא שותק, המטומטם שותק, זה כל פעם הוא שותק, זה על כל שתיקה כתוב, כל שתיקה מהאסונות, זה לא שתיקה פעם אחד, מה, הוא אש להבת, רוצה לענות, פרט שמדברים על ההורים שלו, מדברים על ההורים שלה, ויש מסכנים, יש שר כוח, או תודה רבה, הנה, הוא מביא אחד, אומר בן איש חי, מביא, כן, מביא, זה ידוע, אומר ככה, שבועת שב אחד דוחה 100 זכויות, חינול השם 100 תפילות, נבלות פה 100 הבטחות, גזל אחד 100 ברכות, מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות, כן,
מחלוקת אחת מהפרנסות. עכשיו, לא, זה משהו אחר. זה בוא תחזיר לחבר, אבל זה משהו אחר. יישר כוח, יש משהו אחר. יש שתיקה אחת, הגמרא כותבת, שתיקה אחת מהאסונות. זה עוד גמרא שלא כתבו את זה. זה, תודה רבה, זה עוד לימוד למדנו מזה. שאדם עושה מחלוקת, מהעסקאות נופלים לו. משמע, טובה מידה, טובה במידה פורענות פי 500. אם פה 100 אתה מפסיד, כמה אתה מרוויח? פי 500. אז פי 500 אתה מרוויח. זה קשה מאוד. אבל אני אומר לאנשים שלנו שהם שומעות, יש מכה בדור, מכה של מחלוקת, מכה של שנאה בתוך הבתים, מריבות. אני אין כמעט אדם שאני מכיר אותו שיש לו שלום בבית. לא מכיר אתה. תמיד, כמעט כולם, לא עלינו. זה בקצת וזה בהרבה. אין אישה שהיא טובה עד הסוף ובא שוטו. מריבות בכל הבשיל, מה? תבינו, זה הכי חמור בעולם, המחלוקת. אין יותר חמור, אנשים לא מבינים. אני לפני דיבר איזה, אמר לי אחד, התקשר אליי, שזה אדמור אחד בארצות הברית, לא יודע איפה. דיבר איתם. אז התקשרו אליו, אחרי זה אמרו לי שדיברו איתו, והוא שאלת אותם מה אמר לכם. אמרו לי שיהיה להם מישהו שעשר שנים אין לילדים. עשר שנים. אז הם היו בארצות הברית, יש שם איזה אדם גדול, וניגשו אליו, דיברו איתו. וזה פלא פלאים. הוא אמר להם שלפני איזה 20 שנה, משהו, האישה הזו שאין הילדים, או שהייתה לה קרובת משפחה, או עם מישהי שיצאה. שהשם, אמר לה את השם, כך וכך השם שלו. אומר, ואתם פגעתם בו, הוא פגע בה. אומר, בגלל זה 20 שנה אין לך ילדים, כבר לפני 20 שנה נגזר שלא אין לך ילדים. אומר, דעת מה תעשי, תבקשי מן הסליחה. וביקשו ממנו סליחה, וכמדומני שהאישה הזו הפקדה בילד. 20 שנה. לפני 20 שנה. לא סיפרתי לכם, עצר אותי מישהו ברחוב? אמר לי, הרב, תגיד אותי, אבל אני אגיד לך את הסיפור שלי, אנשים לא יודעים. 1.5 שנה ישב בצוהר. צדיק יסוד עולם, אומר לכם, צדיק אמיתי. מכיר אותו 10 שנים, יותר. ישב בצוהר על לא עוול בכפו. אומר, צדיק. והלך לאדם גדול, לא הכיר אותו, אמרת לו מי זה, אומר, אני לא מכיר. ואמר לו שלפני 16 שנים הוא למד בישיבה והוא פגע בבחור משוגע בישיבה. הוא אומר, עד היום מקפיד עליך. הוא אומר, ותדע לך שכבר הוא נפטר 2 אחרי זה שהיה בישיבה קטנה, הוא נפטר, ו-14 שנים הוא כבר מת, אבל עד היום מקפיד עליך. אמר לו, תזהה את קברו, לך תבקש ממנו סליחה. 16 שנים. אתה יודע מה זה? למה לפגוע? השם יחזיר אותנו בתשובה. למה לפגוע בבית? למה לפגוע באישה? לפגוע בבעל? הפוך, אישה גדולה מכבדת את בעלה, בעל גדול מכבד את אשתו. לא להתערב, הפוך, אדם רק יעשה שלום, כמה שירגיע, כמה שיותר לכבד. גם לא רק בין בעל אישה, מכבד בכל מקום. אני אומר, אני צועק אליכם, צועק אליכם מעומק הלב, תדעו. למה? אנחנו רוצים גאולה, רוצים גאולה, אבל בן אדם לחברו, כל הדברים האלה, הם מעכבים לנו את המשיח. בן אדם לחברו, כמה זה חמור. תדעו, הקדוש ברוך הוא סלחן. כשאדם פוגע בקדוש ברוך הוא מוכל, אבל דבר אחד הוא לא מוכל, זה אם עושים במזיד לבן אדם לחברו. כל כך צריך להיזהר, לתת כבוד. היה הרב שטיינמן, הייתי עליו עכשיו, הוא אומר להם, רוב הצרות שיש בעולם זה בן אדם לחברו. אמרו לו, מה הדבר הכי גדול? הוא אומר, תקיימו את החזון איש, שהשרב של בן אדם שעבור 70 שנה ולא פגע בבן אדם. אומר להם הרב שטיינמן, ראיתי את זה היום, אומר להם, תבינו, היום אין אדם כמעט לא מקיים מצוות סוכה, הכוונה אדם יראה שמיים. ואפשר היום סוכה אתה לא צריך לבנות. אתה קונה סוכה מתקפלת, טק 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 טק, אתה בונה אותה. יש לך הכל, יש היום סוכה מתנפחת. אתה שם אותה בשקע, מתנפח לך תוך שעה סוכה. זהו, סוכה מתנפחת. אתה רוצה לסגור את הסוכה, מוריד שלטר, הסוכה יורד, ויש לך סוכה, הכל, מה אתה רוצה? יש לך הכל, אומר היום 4 המינים הכי מהודרים יש לך. מה אתה רוצה? תפילין הכי מהודר, היום יש לך הכל. אומר גם היום יש הרבה חסד, אף פעם לא היה את זה. אומר אדם נתקע בכביש, יש חברת ידידים, אשרם, אני כמה פעם נתקעתי בהם עזרו לי. חברת ידידים, יש בתי אבלים, יש גמחים לאבלים. כל דבר, יש גמח מוצצים, יש גמח טיטולים, יש גמח מטרנה, יש גמח תרופות, הכל יש.
אמרו לו, נו, אז הרב, בן אדם לחברו יש. תורה יש, אז למה אנחנו סובלים? אמר, אין את הרגש לזולת. איזה יופי. רגש! אין את הלב! אומר, תנו את הלב! למה לב? תן חיוך. אתה נכנס לבית הכנסת, תגיד חיוך. תגיד תודה. עכשיו אדם היה חזן. היה חזן, הוציא את הגרון שלו, תגיד לו, כל הכבוד, יישר כוח. תגיד מילה. לא שאדם צריך את המילים האלה. אני עכשיו אמרתי לכם, 20 דקות מסעתי בכולל אברכים. תאמינו לי, זה לא, זה אנשים שאני מעולם גם לא מכיר אותם. בית הכנסת מלאה, הביאו, עשו שם מקבץ נתחי עמו ישראל. כולל בין הזמנים, אשכנזים, ספרדים, מהכל הסוגים. איך תעמוד לדבר? זה לא נעים. זה לא הרגשה הכי נעימה. זה לא מקום שאתה רגיל לדבר. דיברתי 20 דקות. כשחזרתי עכשיו, פגש אותי אברך. אמרתי, דע לך, אנחנו לא מכירים. ועל ה-20 דקות הזה חיית לנו את הנשמה. אתם יודעים כמה משפט כזה מחזק בן אדם? אדם בא, לא קיבל כסף, בא בחינם, סגר את הספר, כל אחד יש לו עסקים, עזב את הכל, הוא בא במיוחד מסר לך שיעור. מה, לא מגיע לו משפט טוב? אני לא אומר שאדם יגיד, אבל תבינו, תבינו, לא פה, בכל מקום. תגידו מילה טובה, אתם באים לבית הכנסת נקי, לך לשמש, תגיד בראבו עליק. כל דבר, אתה יודע כמה זה להחזיק בית הכנסת? באת למקווה, בתוך בית הכנסת. כמה זה קשה להחזיק? ניקו לך, סידרו לך, שילמת 10 שקל, מה אפשר ב-10 שקל בינינו לך לעשות? אנחנו יש לנו מקוואות בישיבה, אני יודע מה זה. מה אפשר לעשות ב-10 שקל? מה אפשר לעשות ב-20 שקל? אתה יודע איזה תרדה הזו? מה זה להקים מקווה טהרה? אתה יודע כמה כסף, כמה שבים, כמה אגמת נפש יש בזה? תגיד מילה טובה, באת לבית הכנסת, יש סוכה. אתה ישנת במית, השמה שלך עבד, שבר את הראש שלו להקים לך סוכה. אמרת לו תודה, סקיות, כמה עולה סקית? 10-20 שקל? זה לא 10 שקל שלך, זה 100 מתפללים. תעשה 100 מתפללים, זה 1,000 שקל. נו, אתה קיבלת 10 שקל, אבל השמה שהוציא 1,000 שקל. הכינו לך קוגל, הכינו לך בורקס, הכינו לך ביצה. קיבלת צלחת אחת, אבל כמה תרחה יש בזה? אתה ישבת רגל על רגל בהושענא רבה, ההוא הלך, חתן תורה בהושענא רבה, לא ישן. שינה לך את כל האוכל, דאג שזה יתחמם לך, קנה בורקסים, עמד בשוק, ביקש תרומה, ביקש זה, איפה תודה רבה? תגידו תודה, תתרגלו. אתם באים לבית, אשתך הכינה לך אוכל, נקטה לך את הבגדים. נכון, אתה הבאת פרנסה, וזה גם עבודה. הלכה לקנות, כל אחד תגיד תודה, תגיד שלום. אדם יהיה רגיל, נכנס לבית, יגיד שלום. לא יכנס ככה. ידפוק, יוצא, יגיד שלום. כמה חשוב הבן אדם לחברו. אני לפני 30 שנה הייתי בזה מקום. ועברתי שם, ראיתי אחד מהמשפחה שלי נכנס. קנה דירה, עשו חנוכת הבית. כשנכנסתי לשם, מצד ימין הדלת הייתה פתוחה. מצד שמאל עזרנו להכניס את הדברים. באמת, תלמיד חכם גדול. אני שומע מצד ימין, בעלת תשובה יושבת עם חברות. אנחנו מכניסים דברים מוציאים, ופעם לא מכיר, לא מסתכל, גם לא יודע מי. היא כל הזמן שמעת אותה מדברת על בעלה, עם החברות, שכנות. בא לי ככה, ולי ככה, וככה, וככה. אמרתי לאותו אדם גדול, יש לך שכנים, שהשם יחזיר אותנו בתשובה, תדע לך שהאישה הזו מסוכנת. לא אתה מדבר ככה, מה אתה בן רוחה? אמרתי לו, תשמע את המילים שלי. אישה שמעיזה לסוף את כל השכנות, מדבר על בעלה, זה אישה גרועה מאוד. עברו שנים, לא עבר 7 מדורי גיהינום מהאישה הזאת. היא בסוף הפכה את הלשון הרע עליו. אותו אדם ענק. כל הלשון הרע, כל השכונה הייתה מציסה עליו. הייתה אישה, בעלת תשובה, מתפחת, צנועה, הכל, מדברת על בעלה. כל אלה שמדברים על הבעלים, על אנשים, חמור מאוד. כל דבר מתקשרים לרבנים, כל דבר מתקשרים, משתפים אנשים בכל דבר, כל דבר, בזים את הבעלים, חס וחלילה. מכל דבר אישה מתקשרת המשטרה, כל דבר קטן, כל פיפס, מאיימת. זה היום נורא והיום הדברים האלה. כמה בתים נחרבים. היה לי חבר, צדיק יסוד עולם בשכונה. לא יודע מה היה, מריבה. התקשרה לאיזה רב. מריבה לידיים. אמר לה, מיד תזמין לניידת. הבן אדם הזה היה עצור חודש שלם. חודש שלם. אני אומר לכם, זה זבוב לא יודע להרוג. זה זבוב. מי שראה אותה יגיד, אתה צודק. זבוב. צדיק יסוד עולם הזה, אחרי חודש חזר לבית, פלא פלאים. עד היום, עברו 20-30 שנה, 20 שנה, אני מעריך אותו. למה?
כיבד את אשתו אפילו שהזמינה לו, מביזתה אותו, ואין לו ביזיון. כל השכונה ידעה, הוא תלמיד חכם. איך הוא כיבד אותה? אמרתי, זה מלאך. איך היא עשתה לך? אבל היו אנשים שבחשו בקדרה. האנשים האלה שבחשו בקדרה, 15-20 שנה ילדים שלהם לא התחתנו. הוא סיפר לי. ואני הלכתי איתו ברחוב, אמרתי לו, תשמע, תמחל. תמחל, אני יודע שאין דבר, אתם משפחה. תמחל. הוא אמר, אני מוכל. תשמעו, אני יצאתי איתו, עד שהוא אמר לי את המילים אני מוכל. וזה לא עזר. לא, זה לא עזר. זה לא עזר המילה שהוא מוכל. למה? ראית היום ברב צנמן, אומר, אם זה לא 100% אתה מוכל, אומר, למה האחים נהנשו? הרי יוסף מחל להם. אומר, בגלל שעדיין בלב הוא הרגיש כפדה. יש אומרים בפה, זה שתי תירוצים. יש אומרים, גם אם אתה אומר בפה, אבל אתה בלב עדיין מקפיד. לא להקפיד. ואז הם נקשו אליו, הוא סיפר לי. אומר לי, אתה שידע, אתה תדע, נקשו אליו בחתונה. ואמרו לו שכל המשפחות קיבלו מכה. הוא אמר, אני מוכן. אבל מה תבואו, אמא שלו הייתה צדקת גדולה. הכרתי אותה. אשת אחד, בת של אחד מענקי הדור. היא אמרה, אני לא מוכלת. אני לא מוכלת להם. אז הם הלכו כולם לקבר שלה איתו. הוא עמד מול אמא שלו, עברו 20 שנה. אמא, אני מוכן. ואני מבקש תמחלי להם. מוריי ורבותיי, ככה זה היה. שבועיים התחילו להישבר צלחות בבתים. זה מתארס, זה, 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 זה. כמה בן אדם לחברו, חברי. כמה בן אדם, כמה להיזהר. לעשות שלום, רבותיי, לעשות שלום. להרבות שלום. הבתים שבורים. רבותיי, להחיות את הבתים. כמה חשוב, בעלך נכנס, תפרסי לו שטיח. לא אדום, לא עם פצצות מתחת. אשתך נכנס, תפרוס לו שטיח. תכבד אותה, תכין הכוס תה, תכין הכוס קפה. תכינו אחד לשני. תהיו, לכבד, לכבד אחד את השני. כמה חשוב הכבוד. כמה חשוב לשמור על הכבוד. לשמור על הכבוד של ההורים. כמה זה חשוב. כל נושא הזה של הזמרים. להוקיע את זה, רבותיי. למאוס. שזה יהיה דבר שדוחה אותנו. אנשים כאלה, לא לשמוע אותם. כל אלה שמרקידים במורה, השם מרחם. השבת הזו, מה נקרא? וישבות ביום השביעי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי. וכולי, והקדוש ברוך הוא שבת. מה ברא? ברא את המנוחה. אני אתמול שמעתי דבר מזעזע, שראש העיר של תל אביב התחבר עם עוד ראשי ערים, ביחד רוצים לעשות בגץ להרוס את השבת. ממש, להילחם על השבת. היום דיברתי עם איזה אחד, גר בגבול רמת גן, אומר לי, אתה לא מאמין. בחודש האחרון, אוטובוסים ברמת גן, היה כמו חיפה. רבותיי, אנחנו יושבים פה, חס וחלילה, גויים מחלים את השבת בריש גלי. תיעדרו, רבותיי, נשים צדקניות, גברים צדקנים. תיעדרו בכניסת השבת. תיעדרו בשמירת השבת. אם אנחנו נלמד הלכות שבת, נזהר בהלכות שבת, האחים שלנו ברמת גן ובתל אביב לא יחללו שבת. היה יהודי אחד מסכן, תקוע גיל 50, לא נשוי. זה היה בארצות הברית, התקשר אליי, אומר, פגש איזה אדמו"ר. לא מכיר אותו, אומר לו, רבי, מה יהיה? אומר לו, אני אגיד לך, זה היה שבוע. אומר לו, אני אגיד לך את האמת. אומר לו, אתה למדת הלכות שבת? בעיון? אמר לו, לא. אמר לו, תדע לך שאתה, כל השידור שלך מתעכב בגלל שלא למדת בעיון. אומר, ואתה נכשל בחילולי שבת. אמר לו, איך הרב יודע? אמר לו, אני יודע בדיוק. זה האבון שלך. אתה עד היום לא נשוי. אתה לא מדקדק בהלכות שבת. מדקדק בהלכות שבת. כל שבת, רבותיי. קחו ספר, יש הרב זכאי, יש אלקוט יוסף, יש הרבה רבנים, תחו, הלכות פשוטות תלמדו, שילדים שלכם ידעו, שאשתך תדע, שאתה תדע, לדעת הלכות שבת. אנחנו השבת נקרא על השבת, ויחולו השמיים והארץ. אני לא אומר לכם שמות של ראשי ערים שאני לא אסתבך, למה אני גם נמצא שם. אבל הם עושים כולם קנוניה אחת להרוס את השבת. אז למה אנחנו נשים להם? שבוע שעבר היה יהודי אחד, שנים, עומד באיזה מקום, מניח תפילין. שם איזה. כל העירייה קמה עליו. כל העירייה. אמר לי הפקח, אצל אחד הפקחים נמצאים בשיעור. קיבלו הודעה, אם תראו אותם עומדים, תורידו להם את הזה שלהם, תתנו להם להניח תפילין. אתם יושבים פה, ברוך השם. אבל יש אנשים נלחמים בתורה. אתם חייבים להתפלל שכל אלה שרוצים לעקור את התורה, רוצים לעקור את הבחורי ישיבה, רוצים לעקור את התורה, שלא יהיה להם הצלחה. תראו מה זה. זה אנחנו נקרא. מה אנחנו רואים? פרשה. האישה אשר נתת לי, היא נתנה לי מהעץ והרוחה. אתם אומרים,
במדרש נתנה לי מהעץ אלא מבוט. אמרה לו דיר בלק, או אתה אוכל או מבוט בראש. מהעץ, כתוב בתרגום, אם לא טועה, תרגום יונתן, שהביאה מבוטה, אמרה לו, תזהר, דיר בלק, אני אפוצץ לך את הראש, בואי אין את אוכל מהעץ. מה אמר לה, האישה, היא נתנה לי מהעץ, נתנה לי מבוטה בראש. מה כתוב ברשי? מכאן כפר בטובה. כפוי טובה. אומר לו, אני בראתי לך אישה, אתה מדבר עליה? רבותינו, יש לנו הורים. יש לנו אנשים שיתמכו בנו. השם יעזור שנזכה להכיר להם טובה. תראו בפרשה, להכיר טובה. תגידו תודה, קיבלתם, עזרו לכם. הכרת הטוב. אמרו לי, אני יהודי אחד לא רוצה לדבר, חס וחלילה. אשריהם ישראל. כל החג לא הרים טלפון לאבא שלו. לא בא לבקר אותו, את אבא שלו, את אמא שלו, לא בא. מה זה? מה זה? אני לא דן, לא רוצה לדון, הוא אדם חולה. אבל רבותיי, יש לך אבא, אמא, יש כאלה לא מרים עם טלפון. לאבא ואמא בחג. אתם אולי נשמע לכם מוזר. לא מתייחסים. רגע, אבא שלו, אז מה שהוא מוזקן? אז מה? תרים אליו טלפון. תתייחס אליו. לך תבקר אותו. יש לך חמה, יש לך חם, יש לך אנשים שעזרו לך. תרים טלפון, חג שמח. תגיד משהו. נכון, אתה לא באותו קו. נכון, אבל אין דבר. להגיד כמה חשוב הכרת הטוב, רבותיי. יש לנו עוד נקודה, השם יעזור, זה עם החינוך. השם יעזור. כמה חנוך חשוב שאנחנו נשמש דוגמה. איך שאנחנו משמשים דוגמה, ככה הילדים שלנו יהיו. אנחנו יצאנו ככה, בזכות שראינו דוגמה את הרב שרבי. איך הוא היה מתנהג, איך הוא היה מתפלל, איזה רצינות, איזה כבוד. אנחנו בתור ילדים קטנים, אתם יודעים איזה כבוד היה מכבד הילדים. אתם יודעים איך הוא היה מדבר אלינו, באיזה כבוד. והיינו צוחקים. תוך תוך הייתי צוחק, אמרת, אני ילד, הייתי מדבר עם עצמי, מי אתה מכבד אותי בכלל? אני ילד, מה אתה מכבד ילדים? אבל ידענו להעריך אותו. איזה אבא יכולה מסתכל, כל ילד לירה, כל ילד נתן לנו כל יום כסף. פעם באתי בנצח חמה 20 לירות, שטר של 20 לירות, לפני בערך 45 שנים. אתם יודעים מה זה 20 לירות לילד? למה אתה להתפלל בנץ? והיו אנשים שקיבלו גם 50 לירות. מה זה? את מי אתה רואה? רק לראות, רבותיי, לא צריך לדבר. איך אתה אוכל בבית? יש אחד בעל הבית, סוגר את הבילונות, סוגר את החלונות, אומר לכולם לא להסתכל, יש לו שלוש צלחות על ידו, כפית כזה. מה אצלך לומד? בעל תאווה, תאכל, לאט לאט, תאכל. יש אחד מדבר, איזה בשר, איזה זה, הכל רק, מה אצלך לומד? העיקר זה הבשר, העיקר זה. חשוב, תשבח את אשתך לבשר, תשבח את אשתך לעוף. אבל אל תכנס לתוך הצלחת, אל תיתן לעוף שיאכל אותך, אל תיתן לפרה שתאכל אותך. אתה תאכל אותה, לא הוא יאכל אותך. כמה חשוב לאכול בדרך ארץ. הילדים שלך רואים אותך, איך אתה מברך, איך את מתפללת. צניעות בבית, צניעות, כמה חשוב החינוך. וקין, והיא בונה עיר, מה כתוב שם? ויקרא שמה חנוך. אחרי שהוא ראה מה קרה? חינוך. מה קרה לבנו? חנוך. כמה חשוב החינוך. עוד נקודה יפה, כתוב בתרי האישה את העץ כי טוב הוא למאכל, מכי תאווה הוא לעיניים. כל האסון של הבריאה התחילה מראייה, מראייה. היא ראתה את העץ, זה נהיה חורבן. אדם מסתכל בדברים שלו, שלא הולך ברחוב, שמה אתה מרים את הראש? אתה יכול להסתנבר מה שורים ברחוב, אתה יכולה להסתנבר, ואז הראש מתחיל לעבוד, שמרחם, זה אחד הבעיות של המכשיר. אתה לוחץ, אדם רואה סרטון, רואה חדשות, רואה, כל אחד שמה את התמונה שלה, כל אחד, זה אמרנו על אתר היכרויות, למה זה בעיה? הכל עם תמונות. זה מחשיד את הרבים. ואנשים, אני יודע, אנשים שאמרו לי שלילות שלמים הם רק נוברים בתמונות. אני יודע את זה, לכן אנחנו נגד הדבר הזה. אבל, העיניים, העיניים, לא אמרנו הרב, ותראה, חורבן, לא, תסתכל בסוף הפרשה. ויראו בני האלוקים! את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אומר רשי, מה זה ויראו? בני האלוקים, מלאכים, לפי אחד הפירושים. ויקחו, רבותינו דיברו בלשון צנועה, הם עשו דברים לא צנועים. איך התחיל ויראו? מה כתוב? ויאמר השם, אמחה את האדם אשר בראתי. מה הם עשו? התחיל ראייה. אדם הראייה שלו לא טובה, אייפונים, דברים כאלה. נזק, רבותיי, אני לא נגד טכנולוגיה. מה זה מפריע לי טכנולוגיה? הפוך, אנחנו משתמשים בטכנולוגיה, אנחנו נהנים מהטכנולוגיה. הארס, אליכם לא מתקשרים אנשים, אנחנו רואים את זה בעיניים, רבותיי. ילדים נחרבים ככה כמו מפולות שלגים.
נראים לכם ילדים טובים, אבל הם ריקים מהכל. הם ריקים, אני סיפרתי לכם. יום אחד, אחד התקשר אליי, אני מביא לך, יש ישיבה לבעלי תשובה. מגיע בחור ישיבה, תשמעו, אם היו מציעים אותו לבת שלי, הייתי לוקח אותו. נראה $1,000,000. איזה בחור. נראה בן תורה. משהו משהו, אבל אני באתי בהפתעה מהצד השני, אני רואה אותו עם אייפון. זהו, לא דיברתי איתו מילה, שום מילה. שום מילה. אמרתי למשגיח, תזכור את המנים שלי, הוא מחלל שבת. משגיח, אומר לי, איך אתה מדבר עליו? אמרתי לו, ככה זה, מי שיש אייפון לא יכול להפסיק בשבת. קשה לו, סרטים לבחור לך. בסוף התברר לי שיש לו שתיים. המשגיח ישב איתו, אומר לו, כן, אני מחלל שבת. משגיח חזק מאוד רציני בכמה ישיבות, ישב איתו, עשה איתו תוכנית. ערב שבת אני מרים טלפון, תיתן את זה לאמא שלך. כאן אנפדי, שום דבר. אחרי חודש, חודשיים אני בא לישיבה, אני רואה אחד פרחח יושב בפנימיה, עם גופיה. עם גופיה מאחורה יש מספרים, 18, 20, 30, לא יודע, שאלה, אלה שמשחקים כדורגל. מכנסיים קצרות יושב, הלו, מי אתה פה? זה הבחור ישיבה שלפני חודש, חודשיים ראיתי אותו. חילוני גמור. לפני זה, $1,000,000. היית רואה אותו ברחוב, היית אומר, מה יהיה לי בן כזה? אייפון. אתם כמה כאלה ראיתי? בתים, תעזבו בחורים, תעזבו בחורות, מבוגרים, מבוגרים. מה רואים שם? נשים נופלים. איי, אני לא נפלתי, יש לך, לך תדע כמה זכויות תקחו לך שלא נפלת. ברור שזה משמין, ברור שזה משמין. אמר לי, יהודי יקר, תדע לך, בראש השנה, הקטרוג הכי גדול שהיה בעולם הבא, בדין של מעלה, זה רק האייפון. אמרת, מה יש באייפון? אומר לי, אתה לא מבין, אדם חלל שבת, זה הוא עם השבת. אדם עובר עבירה, זה הוא לבד. אבל במכשיר, בקליק אחד, אתה מעביר 1,000 סרטים. 1,000 אנשים רואים. יחשעת במכה 1,000 אנשים. והצער בשמיים זה לא על האדם. הצער איך שזה עובר ברשתות. וברגע אחד זה עובר ברשת, והוא מעביר לרשת שלו, באו לרשת שלו, ו-1,000 רשתות מ-1,000 אנשים. נו, לך תתמודד עם סרטונים, עם לשון הרע, עם רכילות. לא היה אחד הגיע לכותל? שומעים אותו צורח את הצרכות של החיים שלו. רואים חסיד. מה קרה? הבן שלו עם החיידק הטורף. כולם התפללו, פק פק יום יומיים מת לו. היה לו שני בנים קטנים, חמודים, הולכים לתלמוד תורה. יושב שבעה על הבן, אשתו אומרת לו, הגרוע מכל, השני קיבל חום, אותו תסמינים של חיידק הטורף. הוא עזב את השבעה, רץ את הכותל, נתן צרכות, כמעט טיפיל את האבנים. מה קרה לך, אדון? קח כדור ארגם. הבן השני, הבן השני, הבן השני. צורח, צורח, הוא נרדם בכותל. כנראה זה היה בכותל. נרדם שם. הגיע אליו האדמור שלו שנפטר לבית עולמו. הוא אומר לו, אתה חושב, אני לא ידעתי שהבן שלך נפטר. אני אגל לך את האמת, נגזר דין מוות על שני הבנים שלך. ואני לא יכלתי לסנגר עליך. הוא אומר, אתה יודע למה? יש לך אינטרנט. ואתה מהחסידות שלי. היום הבן שלי הוא המשמש, הוא ממשיך. ואתה נגד חסידות אחרת. ואתה מעביר בוואטסאפ, לא יודע במה, על איזה אדמור לשון הרע. ותדע לך שהחטא הזה שמעבירים באינטרנט דברים אחד מול השני, זה אין אדם בעולם יכול להגן. הוא חבא מורן ורבן. גם אני לא. אם אתה מבטיח לי שאתה ברשת, קודם כל סוגר את האינטרנט, זה דבר ראשון. דבר שני, ברשת, אתה מגן על האדמור השני, תפסיק לדבר עליו לשון הרע, אתה תראה שהילד שלך יתרפא. אמר לו, רבי, אני מקבל עליי, יותר אני לא מדבר לשון הרע, יותר לא מעביר באינטרנט דברים וזורק את האינטרנט. אמר לו, הבן יתרפא. הוא רץ לבית חולים, החום מתחיל לרדת. והילד נשאר לו בחיים. תראו מה זה אינטרנט, כמה הדבר הזה חמור, רבותיי, כמה חמור האינטרנט, כמה חמור הלשון הרע, כמה חמור ותרא האישה, ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות אליהם וקחו להם נשים, כמה הראייה, רבותיי, כמה היא חמורה. אז נזהר כולנו, בעזרת השם, כבוד הבעל, כבוד האישה, אחד יוותר לשני, אחד יכבד את השני, אין בבית, אין עם השכנים, מה שפחות לשון הרע, מה שפחות רכילות, שנהיה כולנו באחדות, כאיש אחד, בלב אחד, יהיה לכולנו חורף בריא, בעזרת השם, משיח צדקנו, גזרות טובות על עם ישראל ועליכם ועלינו, אמן כן ירצו. מחוות כבוד מורנו ורבינו.